ישנו? ישנו. ישנו, טוב מאוד. מיינו, לא, אי אפשר להתחיל בלעדיך. שלום לך. טוב, חברים. אנחנו לפני חודש קיימנו סדנה ראשונה על נושא של השקפה גרעינית על ישראל. היה גם דוקטור יהושע סוקול, שהוא בעצמו חוקר את הנושאים האלה באקדמיה, והטענה שלו הייתה שזה לא אסון כזה גדול, וכל הסיפורים על עשרות אלפים הרוגים לא נכון, ורדיוס של 10 קילומטר או 20 קילומטר גם לא נכון, לכל היותר 3 קילומטר, ואחרי 8 ימים הכל יחזור למה שהיה. לעומת זאת, היה גם אלוף משנה רפי אופק, שהוא בנושאים האלה עסק גם באמן, היה אחראי על הנושא הגרעיני באמן וגם במוסד, ועמדתו הייתה אחרת, וזה היה בהחלט מעניין מאוד, כמובן אנשים יהיו בדעות, ומה שאנחנו נעשה היום זה ככה. ראשון ידבר אלי דקל, שהיה, מי שלא היה פעם שעברה, מי שהיה, יודע, יש כאלה שאנחנו כל הזמן נפגשים, ובכן אלי דקל, היה ראש ענף מודיעין שטח, ענף מספר 1 באמן, במלחמת לבנון השנייה, ולא, הראשונה, וביום הכיפורים הוא היה שם קצין זוטר בענף שטח, והוא יאמר שכל האמונה הזאת, או כל ההנחה הזאת, שלמצרים אין נשק גרעיני, זאת הנחה פרובלמטית, והוא יסביר למה היא פרובלמטית ולמה אנשי המודיעין לא כל כך קלטו אותה. אחריו ידבר ירון זכאי בעצמו דיבר פעם שעברה אבל כאחד המתווכחים, אבל הוא ביקש עכשיו להציג תזה יותר מסודרת, והוא בין היתר, אני הפצתי גם את עיקרי הדברים שלו, ומה שהוא ילך לומר, שמה? שטיפול פצצה גרעינית. לא, אני לא אומר שטיפול, אבל זה יותר מורכב. אוקיי, אבל בכל אופן, סיכויים רבים שתהיה מלחמה גרעינית. והשלישי, גם כן היה פעם שעברה, מוטי בריל, דוקטור מוטי בריל, שבעצמו עבד ב... אגב, ירון זכאי היה בחיל האוויר והיה במוסד, וגם כן עסק בדברים האלה. והשלישי, יהיה דוקטור מוטי בריל, שהוא היה דוקטור לפיזיקה גרעינית, שעבד, נכון? אז מה אתה ממצמץ את העיניים? הנדסה גרעינית. עבר לפוליטיקה. טוב, הנדסה גרעינית, פיזיקה גרעינית זה בני דודים. וחוץ מזה היה גם ראש עיריית ערד, והוא יציג את התזה של הגנה מפני התקפה גרעינית. אלה השלושה. כיוון שבדיוק יוצא שהשבוע אני בן 75, אמנם, אפשר להגיד, כל יום הולדת זה שמחה שאדם לא מת קודם, אבל 75 זה בכל זאת משהו. תלוי למי. טוב, זה תלוי באמת, בייחוד, אבל אני יותר הדגשתי בהזמנה, זה לא את הגיל שלי, אלא את זה שהספקתי לעשות בעשרות השנים האחרונות 205 סדנאות. גם בסדרה הזאת וגם בכמה סדרות קודמות, ובסך הכל הסדנאות האלה אומנם לא משתתפים הרבה אנשים, אבל בכלל בסדנה לא צריכים להשתתף הרבה אנשים, כי כל אחד רוצה לדבר. אם יהיו הרבה אנשים, איך כל אחד ידבר? אבל בסך הכל זה הופץ, וכמו שהיום זה גם הופץ, מוסרט ביוטיוב ומופץ ברשתות השונות, וכמו שכתבתי לכם, למשל, הסדנה שהייתה על כיפת ברזל, ראו אותה, פתחו אותה, אני יודע מה, הסתכלו כ-3,500 איש, נו, 3,500 איש, נכון, שזה פחות מאיזה כוכב טלוויזיה או כוכב קולנוע, אבל מצד שני זה ציבור שמתעניין, רוב הציבור, להגיע ל-3,500 איש שמתעניינים בענייני ביטחון זה לגמרי לא רע. ובכן, מה שיהיה הוא, שאנחנו יציגו את שלושת התזות ברצף, אחר כך תהיה הפסקה, ב-11
בהפסקה אני מזמין את כל אוהדיי ואוהביי, הרוב במדינה לא, אבל יש כמה שכן, להרים כוסית, ואחרי זה תהיה הבעת דעות של המשתתפים והוויכוחים ודיונים, ובסוף בעלי התזות ישיבו. אז אלי דקל, בבקשה. סגן אלוף בדימוס אלי דקל. ברכות לאורי להגיעו לגיל 75, אני מצטרף לכל המברכים. לפני שאני אפתח בהרצאה על פיתוח הקריה הגרעינית באינשאס שבמצרים, אני מבקש להודות לשלושה אנשים שסייעו בידי לחקור את הנושא, וזה הדוקטור מוטי בריל, הדוקטור רפי אופק והדוקטור יהושע סוקול. איתם נועצתי, שוחחתי, וחלק מהממצאים שאני אעלה כאן בפניכם, הגעתי להם בעזרתם. עכשיו, אולי משהו לדייק בדברי אורי, אני לא טוען שלמצרים יש נשק גרעיני, אין לי שום הוכחות, גם אני לא עוסק, לא מגיע מתחום שיכול לקבוע מסמרות בתחום הזה. מה שאני בא כאן היום להציג בפניכם, זה תזה נגדית למה שמשתמע א' ממה שנאמר בסדנה הקודמת, אבל בעיקר ממה שנאמר או נכתב במדיה האינטרנטית, כלומר, בוויקיפדיה בעיקר וכן הלאה, שם, או ציטוטים מעיתונות, א', אין הרבה חומר בכלל על מצרים בשום תחום, ואנחנו גם בסדנה מתכוננים במפגשים הבאים לעלות כמה, להעיר כמה תחומים בנושא מה קורה בשכנתנו ב-90 מיליון התושבים. בינתיים. מה קורה עם צבאה, מה קורה עם חיל האוויר שלה, מה קורה עם חיל הים שלה, אם יגיע לנו מספיק מידע, תעשייה שלה וכן הלאה וכן הלאה, ובין היתר גם בנושא הגרעין. מי שקורא וקורא ברפרוף את מה שנאמר בתקשורת הישראלית, וגם מי שהאזין למה שנאמר כאן במפגש הקודם, עולה במשתמע שבמצרים אנם היו לה בעבר הרחוק, בשנות ה-60, חלומות לייצר איזו משהו, פצצה גרעינית או משהו בתחום הזה נגד ישראל, או שיהיה להם פצצה גם לאו דווקא נגד ישראל, אבל שיהיה להם נשק גרעיני, אבל בגלל המלחמות והקשיים והעוני וכן וכן הלאה וכן הלאה, הנושא הזה לא מאיים ועם ישראל יכול לשכון לבטח. זה בערך המסר שקורה, אם תקראו, יש לי כאן ציטוטים מ-NRG במעריב, כתבה שלמה שמספרת שבשנת 61 הוקם כור 5 מגוואט, ומאז מצרים יש לו כל מיני דיבורים ותוכניות וחתמה חוזה עם זה עם זה, אבל סתכלס שום דבר לא יצא, ועם ישראל יכול להמשיך לנמנם בשקט. מה שאני אציג כאן זה תמונה קצת שונה, אני אציג מה קורה בקריה הגרעינית באינשאס, ומי שירצה אחר כך, אני מקווה שגם הדוקטור מוטי בריל יתייחס לדבריי, ינסה לעלות מהנתונים הטכניים, הפיזיים של מה שקורה בקריה הגרעינית באינשאס, אולי הוא ישליך את זה לדברים יותר מתקדמים. מה שאתם רואים כאן לפניכם זה צילום אוויר, שצולם ב-1968 של הקריה הגרעינית באינשאס. אינשאס נמצאת 30 קילומטר צפונית מערבית ממרכז, סליחה, צפונית מזרחית ממרכז קהיר. מכיוון שקהיר היום היא עיר של 20 מיליון נפש, למעשה קהיר כבר הגיע די קרוב לקריה הגרעינית, כלומר קהיר הולכת ומתפתחת, ולכן כשאומרים 30 קילומטר, זו אמירה כאילו יש איזה מדבר באמצע. כל השטח מהקריה ועד קהיר מיושב, ברובו מיושב אפילו בצפיפות. אבל זה צילום בשנת 1968, ורואים את ראשיתה של הקריה הגרעינית באינשאס. הדיבורים עליה, המצרים התחילו ב-1954. אני לא יודע מתי אנחנו התחלנו לדבר באופן מעשי על הקמת נחל סורק, אבל המצרים ב-54 הקימו מעין ועדה לאנרגיה אטומית, ובשנת 1958 התחילו לבנות את הקומפלקס שאתם רואים כאן לפניכם, ובשנת 61 כבר היה להם כור ראשון, כור מחקרי קטן, 2 מגוואט, שאתם תראו בהמשך.
מה שאתם רואים בצילום, הצילום הוא פשוט הגיע לידי ולא ברמה איכותית, ולכן נראה אותו קצת בצילומים עדכניים של היום, פשוט נשליך אותו. זה צילום משנת 2013. אתם רואים גם את שטח הקריה הגרעינית כפי שצולמה בשנת 1968. תכף נספר מה יש בתוכה או מה היה צריך להיות בתוכה, אבל סך הכל אתם רואים שהיא מסתרת על שטח קטן. מאז 1968 עד לימינו אלה, הקריה הגרעינית גדלה פי ארבע בשטח, בשטח הבנוי שלה. היא היום מסתרת על 2-3 קילומטר, ועבודות הבנייה נמשכות בה גם כיום. בליבה של הקריה הגרעינית הישנה ב-68 עומד כור המחקר הראשון, הכור הרוסי. הוא נבנה, כפי שאמרתי לכם, הסתיימה בנייתו בשנת 61. ב-1990 הוא שודרג על ידי הודו להספק של 5 מגוואט. המספר אחד מראה את בניין הכור, וזה צילום קרקע של המתקן. שלב שני שהיה בפיתוח של הקריה הגרעינית היה בימיו של הנשיא מובארק. סאדאת כמעט לא עשה שום דבר בתחום של הבנייה של התשתית, בדיבורים הוא עשה הרבה, אבל בפועל בתקופתו כמעט לא ידוע לי על איזושהי התפתחות. ומה שבתוכם בכחול זה השטח בשנת כנראה עד 1990 משואה, בגלל שאין בידי צילומים דקדקנים לזה, אבל התיחום שאתם רואים כאן בכחול זה הגדרות והחומות, יותר נכון, שסביב המתקן. זה לא איזושהי מתיחת קו משוערת, אלא זה היה השטח פחות או יותר בשנת 1990. בשטח הזה יש לנו 3 מתקנים שאני תכף אדבר עליהם. בראש ובראשונה זה המאיץ החלקיקים. המאיץ החלקיקים, זה המתקן שאתם רואים כאן, זה צילום קרקע שלו. הוא נבנה כפי שאתם רואים כאן בכותרת. ומה שנבנה באותה תקופה זה דבר שלא שייך לגרעין בכלל, אבל הוא מראה איזשהו סממן על החשיבות שהמצרים מקנים לקריה הגרעינית. מה שאני מדבר זה על המתקן 10. זה שטח של מחנה צבאי, או לא דווקא, לא חייב להיות אזרחי, אבל גם משמר גבול או משהו כזה, משהו כוח צבאי שאמור לאבטח את המתקן. הייחוד של המתקן הזה, שהיקף הבנייה שבו הוא גדול, מדובר כאן בסדר גודל של מחנה לכגדוד. פחות או יותר, כמובן, אף אחד לא יכול לספור את החיילים כאן, אלא אם כן יהיה איזה צילום לוויין שהם עומדים בבוקר במסדר הבוקר, וזה אפשרי לראות את כאלה דברים. כרגע עוד לא ראיתי, אבל מדובר כאן בסדר גודל של 400-600 איש שמאבטחים את המתקן. לא רבים המתקנים במצרים, ואני מכיר כמה מהם, שיש להם היקף כזה כבד של שמירה. רק שתקבלו מושג, היום סביב החומות של המתקן שהורחב מאז, יש 25 מגדלי שמירה. תעשו חשבון מגדלי שמירה, חיילים במשמרות, או איזה, או שוטרים, לא משנה, עומדים ומתאים, כמה איש רק זה לאייש את מגדלי השמירה, בהנחה שהם כמובן מאוישים, בכל זאת בנו אותם, חשבו אולי פעם לאייש אותם. אז זה המחנה שקיעת, גם המחנה הזה הוא הולך ומתפתח. אם אתם רואים גם בסיום, אני קצת זה באלכסון, אני לא רואה, בכל זאת היום נוספה לו אגף חדש, הוא רוחב, אולי הוסיפו לו עוד כמה חיילים, או אולי רכבים. אוקיי. זה השלב השני. עכשיו, בשלב השני הזה, יש עוד 2 מתקנים שנבנו, אבל אני לא הצלחתי למצוא איכן הם. בד בבד עם בניית הכור והמאיץ החלקיקים, ידוע ממקורות גלויים, שבנו כאן מעבדות חמות, ובנו כאן מפעל לייצור מוטות לתדלוק הכור ההודי-רוסי. לא מצאתי אותם, אבל הם איכשהו מסתתרים בתוך המתחם שתכף נדבר עליו. השלב השלישי הוא השלב הגדול. הוא התחיל בערך ב-1990, ועד היום עוסקים בבניינו, רובו נבנה, והוא מתוכם לשלושה אזורים. כפי שאתם רואים בצילום, השטח הירוק זה השטח של הכור של נאסר, שאני קורא לו, השטח הכחול זה
נקרא לו המתחם של מובארק, ומי, סליחה, של, כן, של מובארק שלב א', וזה מובארק שלב ב' וסיסא, וכל הבאים אחריו. הוא כולל שלושה אזורים תפקודיים. א', עוד קור נוסף, שנדבר עליו בהמשך, של 22 מגוואט, שטחים נרחבים, מה שאתם רואים כאן, של שטחי ניסוי חקלאיים, יש כאן כל מיני גידולים חקלאיים, יש כאן חממות, יש כאן כנראה גם גידול בעלי חיים, רפתות, וגם כנראה גם לולים, עושים כנראה כל מיני ניסויים בתחום הזה. התחום השלישי שעכשיו הסתיימה בנייתו, זה מתחם לאחסון פסולת גרעינית. עכשיו, שאני אומר עכשיו, אני, המידע שלי כאזרח, אני נשען אך ורק על גוגל. ועכשיו שלי זה שנת 2014, פשוט אין צילומים בידי אחרי 2014, אני לא יודע להגיד לכם מה קורה היום בשנת 2015. באזור הזה. אני קצת עכשיו אפרט מה יש בחלק הזה, קצת יותר. הכור החדש כולל למעשה ארבעה רכיבים, כולל מבנה הכור, כפי שמעתי, הוא 22 מגוואט, בהתייעצות עם מומחים, הכור הזה לא יכול לייצר, זה כור מים קלים או מים רגילים, מי ברז נקרא, לא, זה לא בדיוק, אבל לא עם הכור הזה אפשר לעשות משהו רע למדינת ישראל, זה כור מחקר. מי היצרן של הכור בבקשה? ארגנטינה. ארגנטינה היא בנתה את כל המתחם הזה, למעט כאן מתקן אחד, היא בנתה כאן שני מתקנים מתוך השלושה. יש כאן, סליחה, אני עברתי אחורה, אבל אפשר לראות, זה מבנה הכור, בפנים ומבחוץ. יש בו אגף, אגף 11, שזה מתקן לייצור מוטות דלק עבור הכור, יש כאן צילום קרקע שלו, ויש כאן מצד שמאל, במספר 12, מעבדות חמות. הדברים האלה חשובים בגלל שכאן מדובר בקור 22 מגוואט ואנחנו רואים את הגודל היחסי של המבנים של המעבדות החמות והמפעל לייצור מוטות דלק. אני מניח, כאדם שלא מבין הרבה בגרעין, שלקור 5 מגוואט צריכים מבנים יותר קטנים. כשהוא קטן יותר אז הוא מייצר פחות, גם צריך פחות דלק ויש לו פחות פסולת שצריך לטפל בה. וכאן אני מגיע, סליחה, זה במאמר מוזכר, עכשיו האזור האחרון נבנה לאחרונה בעזרת הטורקים, זה מתקן לאחסון פסולת גרעינית, יש בו בריכות תת-קרקעיות פתוחות, יש כאן בריכות סגורות, יש כאן מבנים, יש כאן עליהם מבנים, אפילו סמל של, של האטום, כלומר שלושת העיגולים ומבנים, זה האגף הדרומי של המתקן. עכשיו אני מגיע לסימני השאלה. במתחם של הכור שנבנה בין 68 ל-1990, יש הרבה מאוד מבנים שאני לא יודע את יהודם, אבל מבין המבנים האלה יש קומפלקס של מבנים, סליחה, אני כאן... אוקיי. זה מתחם שיש לו גידור משלו, כניסות משלו, ויש כאן מבנים. מה שאני עשיתי, עשיתי משהו טכני לחלוטין. מדדתי את השטח של המעבדות החמות ומפעל לייצור מוטות דלק של הכור הארגנטינאי החדש. הגעתי למסקנה שהוא משתרע על שטח של בערך 7,500 מטר רבוע, שטח בנוי. במתחם הזה שאני לא יודע את ייעודו, יש מבנים, בהנחה שכולם על קרקעים ואין כאן אף מבנה תת-קרקעי, דווקא אני לא ציינתי, במתחם של הכור הארגנטינאי יש מבנה אחד שלפחות יש לו קומה אחת תת-קרקעית, אולי שתיים יותר, אין לי פשוט צילומים והכל. השטח של המתחם הזה משתרע בערך 20,000 מטר רבוע. אני מניח שגם אם המתקנים של המעבדות החמות שלב א' והכור והמפעל ליצור מוטות של הכור הראשון של 5 מגוואט נמצא גם במתחם הזה, במבנים האלה יש יותר שטח ויותר עשייה ממה שזקוק לאותם מתקנים, אין לי מושג מה מתרחש באזור הזה.
עד כאן מה שנעשה במצרים, כשרוב הידע שיש כאן הוא נעשה בעיקר ממקורות גלויים ומצילומי הלוויין כפי שאני פירטתי לפניכם. מצרים בנוסף לכך, עמלה במשך השנים לבנות כור אטומי, מכל הדיבורים האלה באופן מעשי לא יצא שום דבר, רק לפני שבועיים התבשרנו שמצרים חתמה על הסכם כללי בראשי תיבות עם הרוסים על הקמת 1100 מגה וואט ליד דבה, שזה בחלק בערך 160 קילומטר ממזרח, סליחה, ממערב לאלכסנדריה. אבל לפני זה היה לה, היה ניסיונות ומגעים לבנות כור מדגם קנדו הקנדי, משיחה עם מומחים, כורים מסוג זה יכולים לייצר גם דלק גרעיני. היה לפני כן, ב-1974, דיבורים עם אמריקאים וחוזה שלא יצא לפועל להקמת כור חשמל שהוא לא כנראה, בגלל האמריקאים, לא שייך לייצור דברים רעים. ועוד שני כורים, הראשון זה להתפלת, ככה המצרים טוענים, להתפלת מי ים בשנת 1965. אני אישית מטיל קצת ספק במצרים ששנת 1965 צריכה כור להתפלת מי ים, שבשנת 62, רק אז הם גמרו לבנות את סכר אסואן, יש להם מספיק מים, יש להם מספיק דברים בסדר העדיפויות הלאומי לפני שמתפילים מים. מים בשלב הזה ששנת 1965 עדיין לא חסרים, גם היום שאוכלוסיית מצרים מונה 90 מיליון, עדיין לא חסרים מים. אבל בכל מקרה, ההצהרה הייתה שזה כור להתפלת להתפלת מי ים ב-150 מגוואט, וכור שהוקם, רצו להקים אותו יחד עם קדאפי. כאן כמעט כל המקורות מסכימים שהכור הזה נועד ביסודו לייצר חומרים שאין להם קשר ל-40 מגוואט, ודאי לא לחשמל, אף אחד מדינה לא עשה כור אטומי של 40 מגוואט. אבל בגלל הסכם השלום וכן הלאה, באמת הנושא הזה נמוג, בגלל שקדאפי ראה שסאדאת פונה ללחוץ יד עם היהודים, והוא סגר את הארנק וגם הפרויקט נסגר. אם אנחנו נסכם מה הייתה בכל התקופה הזאת, אנחנו רואים שבימי נאסר נבנו שני מתקנים, זה הכור הרוסי הישן, שני מגוואט ומאיץ החלקיקים, בימי סאדאת לא נעשה שום דבר, במאמר מוסגר, סאדאת עשה הרבה דברים למען עמו, הוא עשה צבא, הוא עשה מלחמה, אולי גם הביא שלום, כל אחד איש לטעמו, אבל בתור בנאי גדול במצרים, הוא מעולם לא היה, וחופל בתקופתו, מתחם הכור האטומי במשס לא התפתח. מה עשו יתר הניסים? אתם רואים כאן לפי השנים, אתם רואים כאן, שגם שנת 11, אחרי מות, אחרי שמובארק סולק מהשלטון, עדיין ממשיכים לפתח כל מיני מתקנים בכור. גם בזמן סיסי? לא סיסי, מורסי? במורסי המשיכו, לא, הוא לא התחיל איזה פרויקט. אבל כן, הקימו שם איזה בריכות, אם אתם ראיתם שם, זה משהו שולי, אבל בונים, כן, אבל זה לא איזה השקעה של מיליארדים. ככה שקשה להגיד, והמידע שיש לי מסתיים שנת 2014, כך שאני לא יודע ממש מה נעשה בימים האלה. אם אני מסכם את מה שאני אומר, רציתי להציג בפניכם, זה שמעל הקריה הגרעינית בנשאס יש עננה של חשדות, אני לא טוען שיש להם אטום או פצצות אטום וכן הלאה, באשר למטרות של הפעילות באתר. כלומר, יש אשן, אבל אין אקדח מאשן. אני באתי כאן לעמוד לפניכם, משום שאני את הדברים האלה שנסעתי לפניכם, הבאתי בפני שני קצינים בכירים יחסית בחיל המודיעין, שהיו אמורים לעסוק בתחום הזה. ודיברתי גם פחות או יותר על מה שהראיתי כאן בפניכם, ומה שמדאיג אותי ומה שמטריד אותי, זה שהם בכלל לא ראו צילומי אוויר או את הצילומי לוויין של הכור, הם לא הכירו את הכור ואיך הוא נראה. כלומר, כל המידע שלהם זה ממקורות אחרים, כלומר, מקורות גלויים, אולי לא גלויים, אבל צילומי אוויר, המקור המודיעיני שנקרא צילום אוויר, שבעזרתו אולי אפשר לגלות דברים, מסתר מנגד עיניהם. על כך באתי כאן להציג את זה לפניכם. תודה רבה.
אני רוצה להזכיר לכם שאלי פרסם ספר מודיעין. אלי, תלוש מהקרקע. תלוש מהקרקע. כאן יש תמונה של הספר. מודיעין תלוש מהקרקע, והוא בעצם מראה בספר, מתוך הפעם ניסיונו הפנימי, כאיש שהיה לא רק באמן, אלא בתחום הזה, שבהרבה מאוד עניינים מאוד קריטיים, אמן למעשה לא התחשב במודיעין שטח. בין היתר, איך נוצר המגע שלנו, פורום אלפרדו עם אלי, כשאנחנו חקרנו את מלחמת יום הכיפורים, ואלי, נפגשנו איתו, בהתחלה אני, אחר כך הבאתי אותו לפורום, ואחר כך נפגשו אחרים, אז התברר שגם במלחמת יום הכיפורים היו כל מיני פרשיות, כמו בחווה הסינית ודברים אחרים, שאני לא אפרט עליהם, כבר דיברנו עליהם בחווה סדנאות, שלמעשה הלכו וביצעו כל מיני מבצעים, בעיקר אנחנו עסקנו בחווה הסינית, כשלא התחשבו בנושא הזה של מודיעין שטח. טוב, התזה השנייה תוצג על ידי אהרון זכאי, שפעם שעברה דיבר... אורי. מה? אורי זכאי. ירון זכאי. למה אורי זכאי? אורי זכאי זה מישהו אחר. מישהו אחר. אורי זכאי זה אלוף משנה, מה הדרגה שלך ירון? לא, אני דרגה מאוד ממך. מה, רב סרן? לא, אני סמל ראשון. סמל ראשון מחיל האוויר ואחר כך... לא, כן, סמל ראשון. ואחר כך מהמוסד ומעוד כל מיני גורמים כאלה שלא חושפים אותם, והוא עסק גם בנושאים האלה, ויש לו כמובן, וגם השתתף בכל מיני ביצועים ומחקרים. כן, ירון. הוא התחיל עם עניין הדרגות. אם בן אדם עושה סיבוב כמו שאני עשיתי, 3 שנים בחיל האוויר, אחרי זה פועל במוסד, אחרי זה פועל 10 שנים בסיירת, כל מיני דברים מסירוגים ומפתח נשק, אז הוא פשוט לא שואב בשום מקום בשביל לעלות בדרגות. באו פעם ראשונה, בינתיים נעסיק אתכם, שלא תרגישו שמזבזים את הזמן, אז במלחמת יום הכיפורים, באגף מודיעין השטח, כשאלי היה זוטר, אז היה להם... כל הנתונים על החווה הסינית בדיוק, איפה נמצא כל טנק ואיך הדברים. ואז הם את הכל ארגנו, אלי, במה? שלחנו טס מוגדל, פסיפס, זה החפ"ק בדבלה. שלחו לחפ"ק בדבלה, ומה התברר בסופו של דבר, אחרי שעוזי האירי עצמו, שהוא פיקד על חטיבה 35, כמובן רק על גדוד 890 בחווה הסינית, אחרי זה עוזי האירי קיבל הלם קרב, הוא דח תוך כדי המלחמה, והגיע להיות מפקד של אלי, זאת אומרת מפקד של האגף שלהם באמן. ואז התברר לעוזי האירי שבעצם כשהלכו לחווה הסינית, היה לא בחווה... הלכו בידיים ריקות. הלכו בידיים ריקות, אבל במודיעין פיקוד דרום היה כל החומר וכל הנתונים והכל, ופתאום התברר לו שזה היה, אבל הוא לא קיבל את זה. ולמה הוא לא קיבל את זה? כי כמן פיקוד דרום או כמן שטח פיקוד דרום, כשהוא שלחו מטוס מיוחד להביא את זה, וכשזה הגיע לדרום, אז כמן שטח בפיקוד דרום שם את זה מעל הארון ולא התעסק עם זה. זו גרסה אחת, גרסה אחרת שעוזי האירי הסתכל, אמר אין לנו זמן לשטויות האלה. יש גרסה אחרת שלו, של אותו כמן. אותו כמן שגם נשאל על ידינו, כי אנחנו רוצים לבדוק כל פרט, אז הוא אמר שהוא בעצם נתן לעוזי האירי, עוזי אמר אין לי זמן להתעסק עם זה. זה כמובן מעלה סימן שאלה לגבי הצדיק הגדול של יום הכיפורים עוזי האירי, שכולם רואים אותו כאחד שבכל זאת אמר את האמת ולקח אחריות וחשף את כל הדברים, מתברר שלא את הכל בכל זאת. ואת הדבר העיקרי, כי בנושא של החווה הסינית, בעצם הוויכוח העיקרי הוא לגבי העניין, הם הלכו עם מודיעין או הלכו בלי מודיעין. ומתברר שהלכו בלי מודיעין, אבל לא בגלל המודיעין אולי, לפחות לפי גרסה על הזאת, אלא בגלל עוזי האירי. מה באמת היה? נו, טוב, בסדר. זה לעולם לא נדע. אוקיי. אורי, עוד הערה אחת לזה. כן, אביתר. בכנס 20 שנה אחרי המלחמה... דבר על... תעמוד רגע. בכנס שהיה בבה"ד 15, ב-20 שנה למלחמה, כמן 35 דאז, במלחמה, קם, צורף. ואמר, אבל לא נתנו לי מודיעין. וכל הגרסאות אומרות שהוא היה חלק מאלה
שגנזו את התצה. לא כל זה, גרסה מול גרסה, הוא עומד מול אדון ברקן, לך תדע איפה האמת. אם הייתה להם את התצה, אתם חושבים שהם לא עומדים אחרת? טוב, טוב, אנחנו עוד ניגע בתצות. הם לא יודעים להילחם. בכנס הבא נדבר. קדימה, חבר'ה, נחזור לגרעין. נחזור למבט כללי על האזור במזרח התיכון, אנחנו דבר ראשון רואים איראן היא מדינה ענקית בשטח, היא פי 10 באוכלוסייה מאיתנו, עוד נדון באוכלוסייה, ויש בה, זאת אומרת, אני רואה את הדבר המסוכן ביותר באיראן, יותר מכל הדברים, תכף נדון בעניין הזה, זה ש... דבר בקצה למיקרופון. כן. לא ללוח. עכשיו אני, ההרצאה הזו היא תיגע בהכל מכל דבר, נרוץ על משהו אם זה לא יעניין אתכם, אבל אני אתחיל עם הדבר הבסיסי ביותר, שמדינה יציבה, ויש כאלה מדינות בעולם, אז היא מתנהגת כמו סוחר שיש לו יחסי מסחר חוזרים עם אותם לקוחות, והיא מתנהגת בצורה הגיונית, לפי מודלים של פעם אני מוותר לך, אתה מוותר לי וכן הלאה, והמדינות מסתדרות. עכשיו, מדינה שהיא נמצאת בשקיעה, שהתרבות של הראש אופיינים לתרבות בשקיעה זה שהאנשים מתחילים להתאהב במוות, להתאבד בכל מיני צורות. אז כשאתם שומעים את המשפט הזה מהערבים למשל, אוהבים את המוות כפי שאנו מקדשים את החיים, כן? שהם אוהבים את המוות. זה אומר שעכשיו מדובר בקבוצה קיצונית שהיא יודעת שהיא בדרך למטה, ולכן יש לה רצון לרמות, לשקר, לתקוף, להפעיל כוח היום כי מחר לא יהיה לקוח, והפוטנציאל של הסיכון בא מהגורם הזה, לא בא לא מהנשק, לא מהקורים, לא מכל הדברים האלה, שגם כן אתם תראו שאנחנו נטפל ונתח ואפשר לראות. עכשיו אני מראה עוד משהו קצת יותר כללי, אבל הוא חשוב מאוד בהמשך, הוא יעזור לכם לנתח גם את מצרים. שימו לב, זה פרופסור פרקינסון, לא פרקינסון, מה שמו זה שכתב את התנגשות הציוויליזציות. אנטיקטון. אנטיקטון, הוא היה שר החוץ האמריקאי, הוא חילק את כל העולם לתרבויות בצורה מאוד חכמה. ואז מה שקרה זה ככה, הוא למד את הנושא הזה והוא אומר, ואפשר לנתח את זה, וזה תמיד חוזר על עצמו וזה מאוד מעניין. מדינות שכאן צבועות באותו צבע, הן תמיד נלחמות יחד, אלא אם כן זה מלחמה נניח פנימית, כמו שהייתה מלחמת האזרחים בארצות הברית או וכו'. אז כאן אתם רואים מה שנקרא תרבות, כל תרבות היא בצבע. מה זה אומר תרבות? יש לה כלים לנהל את הסכסוכים שלה, יש לה בתי משפט או משהו דמוי כזה, יש לה איזה חוקה או שריעה או משהו כזה, והיא מתנהלת בתוך עצמה בצורה פחות או יותר מסודרת. עכשיו, אם אתם מסתכלים על המזרח התיכון, אז אנחנו נמצאים בתוך לב של תרבות שכולה צבועה בירוק, זה איסלאם, ושהאיסלאם הוא רובו ערבי גם. מה זאת אומרת ערבי? דובר ערבית, למעט המיעוטים. עכשיו, אם תשימו לב, יש שלוש מדינות יוצאות דופן, שבשנות ה-60 וה-70 בעיקר הייתה ברית ביניהם, שזה ישראל, שהיא בהחלט לא מדינה מוסלמית ולא ערבית, איראן, שהיא אומנם מדינה מוסלמית, במובן הזה שיש בה אסלאם שיעי, נדון בזה תכף, אבל היא לא ערבית, היא לא דוברת ערבית רובה, למעט המיעוטים שבה. התרבות שלה היא פרסית, עתיקה, שעברה איזה שינויים, זה משהו נפרד. ויש כאן את טורקיה גם כן, וגם היא צבועה בצבע שונה. זאת אומרת שהחוקרי התרבות שמו לב שאלה שלוש מדינות שיש להם אינטרס בכלל לפעול נגד הערבים, כי הם כל אחת מהם סובלת מהערבים. עכשיו, בשנות ה-60, והיה לנו שליט באיראן, השעה הנה התמונה שלו, והיה לנו ברית נהדרת איתו, היה פה צורי שתיאר את הברית, שהמפעלים שלנו ייצרו להם וכן הלאה, ויחד אנחנו טיפלנו בנושא הקורדי ועוד הרבה דברים. כל הדבר הזה קרס ביום אחד. היום הזה זה היה היום שבו איראן, זאת אומרת חומייני, השתלט על איראן, לא ניכנס כל הסיפור, ג'ימי קרטר וכו'. מיד צעקות מוות לישראל, לרצוח את היהודים, ואיראן עוברת טרנספורמציה, מין שינוי כזה שהופכת להיות אויב. האמת היא שהייתה במידה רבה אויב קודם, רק בידי השעה היו 10% שאנשים מתקדמים, שהם שלטו על שאר ה-90% המנוצלים והמדוקאים, השיעים הפשוטים, ולא בא לידי ביטוי, הכל ההגיוני הזה, לא בא לידי ביטוי כל העניין הזה של השיתוף עם ישראל על ידי אותם 90%, אלא על ידי אותם 10%. אבל ברגע שנפלו ה-10% האלה, השתחרר
כל הפקק הזה שאפשר את היציאה של איראן למהפכה. מה שקרה זה ככה, בשנת 79 הוא הלך ומניל לשלטון, כל אישה אז ילדה 7 ילדים בממוצע. והיום האיראנים כתוצאה מזה זה עם שרוב האיראנים הם בגילאי נניח קרוב ל-30, 20 ומשהו, הם בשיא הכוח שלהם לייצר, להילחם, הם יכולים לאבד מיליונים, אבל הם בירידה. כי בקרוב, הם כבר עכשיו, הילודה היא אצל האיראנים היא בערים, אפילו מגיעה ל-1.5, בין 1.7 ל-1.5, זה ילודה שלילית מה שנקרא, זה כמו באירופה 1.3, שהעמים תוך 100 שנה יכחדו, אז גם האיראנים נכחדים. עכשיו זה עוד הולך ויורד עוד יותר, זה דבר חמור מאוד, כי כל זוג שמביא פחות מ-2.2 ילדים בערך לעולם, אז בדור הבא יהיו פחות ילדים. אתם מבינים את המשמעות של הדבר הזה? אז עכשיו באמת יש להם את הכוח, ובאמת רואים את זה, משקיעים בגרעין בכל הדברים האלה, בכל הנושא הצבאי. כמובן, איראן בנויה גם ממיעוטים, הם היום אולי משהו כמו 52% פרסים, כן? וכל השאר זה ככה, כמה מיליוני קורדים טובים יש שם, יש בלוצ'ים מבלוצ'יסטן, ערבים כמובן, ועוד כאלה וכאלה, ולמעשה העם הזה הולך ומהווה את השליטה על הארץ שלו. עכשיו, נכון שהם היום בסיאם, ולכן הם כבר כובשים בכל מיני מקומות במזרח התיכון. עכשיו אני אתאר כמה מהנקודות האלה, זה חשוב לעניין הגרעיני שלנו, תכף תראו למה. כאן אנחנו רואים מפה של האקונומיסט מהשנה, משנת 2014, בדרך כלל לא רואים, ארגוני מודיעין רק מוציאים כאלה דברים, זה דבר נדיר מאוד. מה שאתם רואים פה זה חלוקה מאוד יפה. פחות או יותר, כל מה שחום ועד צהוב, זה בשליטת קואליציה של אסד, הוא העלאווי, הוא יש לו ברית עם השיעים, עם האיראנים, זה בשליטת הדרוזים שיחד איתו, ועוד כל מיני מיעוטים שיחד איתו. כמובן לא רואים פה את לבנון, אבל בעיקר דרום לבנון היא בידי נסראללה, שזה גם כן בעצם צריך להיות אותו צבע, נלחם יחד איתה. כל השאר זה מה שנקרא היום בתקשורת אייסיס, הכחול, תחלת, כל זה, למעט הירוק שזה קורדים, זה בידיהם. עכשיו, תשימו לב, אם מסתכלים במבט קצת יותר רחב, אז אנחנו רואים עוד כיבושים של האיראנים, ככה. כל מה שנקרא דרום עיראק לשעבר, זה אוכלוסייה שהיא גם כן שיעית, ולמעשה כאשר הצבא האמריקאי נסוג, ה-CIA והצבא האמריקאי עשה הסכמים חשאיים עם איראן, ואפשר להם להיכנס לתוך השטח, הם היום גם שואבים ממנו נפט, הם למעשה שולטים פה בדרום עיראק לשעבר, וככה האמריקאים יכלו לצאת בלי שיפגעו בהם. עכשיו, עוד אזור שזה מעניין אותנו, זה יש פה מרד של החות'ים בתימן, שהם השתלטו כבר על הערים פה. מה שמסכן מבחינתנו זה, אם אתם זוכרים את ששת הימים התחילה מזה שחסמו לנו פה את מצרי טיראן, אז פה יש אפשרות לחסום את מצרי באבל מנדב, ואנחנו נהיה בדיוק באותו מצב, וזה בידי האיראנים פה קרוב. סגור עלינו בעצם מכל הכיוונים, כשהמטרה שהם מחזיקים פה נוכחות בלבנון ובסוריה לשעבר, המטרה היא שיהיה פה חיל טילים שיפגיז את מדינת ישראל ולמעשה יאיים עלינו כדי שלא נחסל להם את הפרויקט הגרעיני. זה האקדח שהם מנסים להפנות לרקה שלנו. זה כמו שתיארתי, המקומות שבהם הם פעילים ויכולים לפעול נגדנו. עכשיו, היה לנו עימות אחד עם לבנון לא מזמן, 2006, והיו מסקנות וצהל וכל מדינת ישראל למדה אותו, ואחד האנשים שלמד אותו הפעם, בוא נאמר ככה, אם יהיה עימות עם איראן, לא תהיה טענה שמילאו מישהו חודש לפני הזה לתפקיד, והוא לא למד וכן הלאה. שימו לב, האדם שלמד זה הרמטכ"ל עכשיו. והוא אומר בפירוש שבמידה ויהיה עימות עם לבנון, אז העימות הזה כבר לא ישחקו בלצות משגרים וכן הלאה, אלא ישמידו שם סדר גודל של 150 כפרים, כמה ערים, יגמרו את כל העסק הזה שבנו. זאת אומרת, זה האקדח הטעון ויש לנו כלי נגדו. עכשיו זה מה שתיארתי, שכבר הם שואבים נפט בדרום איראן. בדרום עיראק? סליחה. איזה כלי יש לנו? דיבורים. לא, יש לנו אמצעים, אנחנו נדבר על זה. יש אמצעים, השאלה אם רוצים להפעיל אותם. אם המדיניות היא שאנחנו נשחק עם פינצטה, אז אתה תהיה 28 חודש, אם אתה לוקח את מה שקרה בעזה לאחרונה, כן? ועושה אותו סקייל, כן? כאן היו 10,000 רקטות או טילים,
שם יש 140 אלף, אתה תהיה, זה היה חודשיים האימות הזה, אז יהיה 28 חודש. אני לא מאמין שיש ממשלה שתיכנס לאימות של 28 חודש, זה על ה-10. ללא שום הישג. ללא שום הישג, כן. ואתה תגמור את זה אחרי 28 חודש, שנתיים וחצי, אתה תגמור את זה, פה עלה לך 10 מיליארד. יעלה לך בהתאם. יש עוד רבע שעה. כן, אז אני ארוץ מהר. אז את העיקר. כן, את העיקר, בוא נרוץ. אז איראן היא שוקעת, מכיוון שהנפט שהיא שואבת כבר לא שווה כלום לאט לאט. קודם כל יש עליה סנקציות, היא מוכרת אותו בזול לסין וכדומה. הנפט הפך להיות סחורה שלא כל כך שווה היום, נרוץ הלאה. ואז במה היא עסוקה? היא אמרנו, היא מדובר בבן אדם שהוא מבין שהוא בסוף שלו, והוא צריך לעשות הכל. ואז היא מפתחת, מכיוון שהיא יודעת שחיל האוויר לא תצליח להתמודד עם ישראל, ואף אחד לא מוכר לציוד בהתאם. ולפתח מטוסים זה דבר קשה מאוד, אז היא מפתחת טילים, שמה את יהבה על זה, ופרויקט גרעיני שהוא הולך בשלוש זרועות. אני אגב רוצה רק להזכיר ששרון אמר, היה פעם ראש ממשלה כזה בישראל, הוא אמר רק לפני עשור, שאיראן פועלת בקרב ערביי ישראל דרך התנועה האסלאמית. זאת אומרת שיש לה זרוע גם בתוך ישראל, אפילו בתוך הכנסת. עכשיו, זו מדינה שהולכת לקרוס, מכיוון ששבע קשישים יהיו תלויים בעשר איראנים וכו', ואין להם ביטוח לאומי וכל זה. זאת אומרת, זו מדינה שאין לה, היא הולכת לאחד מכמה אפשרויות. אפשרות אחת, או שהיא תהיה כמו סוריה, כמו שראינו קודם, שש סוריות שנלחמות זו בזה, פחות או יותר, או שהיא תהיה, יהיה שליטה ריכוזית שתמשיך לדכא את ההמונים, הם מחסלים 700 איש בשנה על מנופים, ועוד אלפים אני לא יודע איך, אבל 700 איש פלוס הם תולים. בעינויים, אז אם הם ימשיכו בכיוון הזה, אז הם יהיו כמו צפון קוריאה. כאן זה צילום לוויין לילי של צפון קוריאה, אתם רואים שהיא שחורה לחלוטין, אין להם אפילו חשמל, מרוב קורים, ודרום קוריאה על ידה מדינה מסגשגת. עכשיו, אנחנו מדברים על מדינה עם 5 מיליון מכורים לסמים, שבאים מאפגניסטן בזיל הזול, השיעיות עוסקות בזנות מכיוון שאין להם פרנסה, וזה חוקי אצלהם בדת של השיעים, וכולי. זה פשוט מדינה שפרויקט, ההשקעה בפרויקט הגרעין חולבת אותה עד הסוף. עכשיו, מה התירוץ? הם בונים טילים שבעצם הטווח שלהם זה לאיים על ישראל וגם כבר לאיים על אירופה, והטענה היא שהם תוקעים פה בשפיץ איזה לוויין שמי יודע מה יעשה להם, שזה ספק רב אם יש להם טכנולוגיה לוויינית רצינית. וכמובן מכסים אותנו בדבר הזה. עכשיו, זה מה שטוען הבית הלבן. הבית הלבן טוען, הוא רואה עד עינה. הוא טוען שזה, אפרופו הוויכוחים בינינו לביניהם, הוא אומר שזה הטווח שלהם, כל השאר זה ניסויים ואין להם יכולת. עכשיו, אנחנו יודעים שהם, טוב, כמובן, זה מעניין שבאיראן, בו זמנית אתה שומע על פיגועים, יש, זאת אומרת, יש תסיסה של הקהל נגד, אבל באותו הזמן בונים טילים עד לונדון ועד אחרי לונדון. זה ממש הכל תוך כדי. זה טיל שצולם לא מזמן, הוצג הפרסום שלו בערוץ 2, כמו שאתם רואים. טיל באורך 28 מטר, הטווח שלו 6,000 קילומטר. עכשיו, מהגודל של הדבר הזה אתם מבינים, אנחנו מדברים על סדר גודל של משהו כמו בניין בין 10 קומות, שבהחלט אפשר לפגוע בזה קלי קלות, ואפשר לראות את זה בלוויינים וכן הלאה. עכשיו, זה המתקן בפורדו. זה אחד המתקנים המפחידים ביותר. הסיבה שהוא מפחיד, מכיוון שהוא כולו חפור, אם אתם רואים פה את הצללים, איזה עומקים יש פה, יש לו כאן פתחים, מה שאתם רואים כאן בצל, זה בדיוק הזווית של לראות את הפתחים, שהשמש יוצר את הצל הזה. אגב, צל זה אחד הדברים היפים מאוד בצילומי לוויין, שאתה יכול כל דבר לתת לו את הגובה, את הממדים, כי הצל נותן את העיר בלחן, זה הכל שטוח ואתה לא רואה כלום בלוויין. אז יש לנו כלי נשק לטפל בזה, עוד נדון בזה, אבל בעיקרון זה מעט מאוד מתקנים הם מהסוג הזה, רוב המתקנים הם גלויים, כמו שראינו קודם, שפשוט בניינים על השטח וניתנים לטיפול. עכשיו, איראן משולבת מאוד חזק עם חיזבאללה, כמו שראינו את זה בחיסול של הגנרל, ובעוד חיסולים כל הזמן שאנחנו עושים, והם פשוט עובדים יחד, ולכן החדירה שלנו שאתם רואים אותה, חדירה מודיעינית לתוך החיזבאללה, בעצם היא חדרה הרבה יותר לעומק, היא חדרה גם לתוך איראן בהמון דרכים. עכשיו, אחת הסיבות שהיא מפחידה את הציבור פה, ופוליטיקאים שלנו לוקחים את ההפחדה הזו ומגדילים אותה עוד יותר, זה שלאיראן יש נטייה ליצור תדמית של יש לה כוח הרבה יותר ממה שיש לה. האמת היא שאין לה. עכשיו, זה לדוגמה, לקחתי דבר אחד, כבר הראו הרבה דברים, זה לכאורה אמור להיות מטוס חמקן של האיראנים.
עכשיו, אני בתור מכונה עם טוסים לשעבר, אני מיד רואה שזה בלוף, זה פיברגלס העסק הזה. פה אין אתם חופה, המטוס הזה לא יכול להגיע ליותר מ-4 קילומטר גובה, כי הטייס יישאר בלי אוויר, הוא יישאב. אין לו דוושות אפילו, כן? הכיסא הזה לקוח מאיזה מטוס קל כמו פייפר, זה לא כיסא מפלט. פה יש תווית של כיסא מפלט, אבל אין כיסא מפלט. וכן, אז זה לא אותה טייס, הדבר הזה, כן? אין פה מספיק מכשירים. וכן הלאה וכן הלאה, אין למטוס הזה לא תותחים, אין לו אפילו ברגים, זה גלגלים של איזה מטוס קל, כי מטוס רציני, היה צריך לשקול יותר, צריך רגליים קצת יותר רציניות וכן הלאה. אז זו צורה של הפחדה שאירת נוקטת בה, קנה לי מטילים, וכאשר הטילים לא מצליחים לשגר אותם, אז היא עושה בפוטושופ כאילו הם שוגרו, אם אתם זוכרים את המקרה הזה. ובפועל אבל, אנחנו מחסלים בינתיים, אני מדבר עכשיו, הכל פרסומים גלויים, אתם רואים את המדענים הבכירים ביותר, שזה תהליך שקרה אגב לפני תקיפת הכור העיראקי שאני הייתי מעורב בו, אז אותו דבר היה תהליך כזה שאנחנו חיסלנו מדענים, מדענים עיראקים, ואנחנו פשוט חוזרים על זה, לכן אנחנו לא מדווחים על כל הדברים האלה, אבל העולם, בעולם כל הזמן יש בתקשורת כאלה פרסומים.